זאת אומרת, הגוש שתמך בנתניהו בבחירות הראשונות הגיע לסדר גודל של 68-69 מנדטים. מה קרה בבחירות השניות? אותו גוש, אחרי שנתניהו ניקה את כל אותם תקלות אלקטורליות של מפלגות שלא עוברות אחוז חסימה, אותו גוש מ-68 עבר ל-55 מנדטים. עכשיו, זה לא בגלל שאנשים היו אדישים. זה בגלל אותם תהליכים שאנשים הבינו שבעצם הבחירות האלה הם לא על ימין או שמאל. הם על כן חסינות לנתניהו או לא חסינות לנתניהו.